פתאום אני רואה עומד בצד הסגן של סרטאוי מפריז, רבי חורי, כלומר נוצרי. שמחה גדולה, כל הצדדים. הוא אומר, יש לי פה אוטו של הראיס, אוטו משוריין, ושומע הראש האישי של הראיס, מייג'ר פתחי, וטקסי בשביל המלווים שלך. שרית ישי פרצה בהיסטריה, שום פנים ואופן, לא רוצה להיפרד ממני. מי יודע מה יעשו לה? אז אני לחצתי עליהם, אמרו, אוקיי, שכנסו לאוטו איתנו, הצטופפנו באוטו, ולקחו אותנו לבית פרטי, וזה היה, הבית הפרטי הזה היה דירתו של אחיו של אימת שקור, שהיה קצין בכיר בצבא של פתח. ויש שם הוא ואשתו ואימת שקור וכמה ילדים קטנים, הייתה שם סצנה, אני זוכר ששרית ישי, שהיא בת ירושלים, הייתה במטבח עם אשתו של בעל הבית, שכל זה נפל על ראשם בלי הכנה. והיא שואלת באדיבות, מאיפה את? איפה נולדת? ושרית ישי אומרת, נולדתי בירושלים. היא התרכזה. היא חשבה שזה מובן שזה שקר, יהודי לא יכול להיוולד בירושלים. אז היא יצאה מן החדר וקושי פייסו אותה ושלום חזר על זה. ואז אני מרגיש איזושהי תזוזה קלה, ומסתבר שערפאת נכנס לחדר, וערפאת היה לו אופי כזה שיכול להיכנס לחדר מבלי שאיש ישים לב. שקט כזה. אז הוא אמר שלום לכל החברים שלו שם בחדר, והתיישב איתה, התנשק איתי, וגם חושב שגם עם אנשים. ערפאת בניגוד להרבה מוסלמים אחרים שאני מכיר בהחלט לא התנגד להתנשק עם נשים, ובפומבי, והתיישבנו על ספה, ערפאת באמצע, אני בצד אחד, שרית ישי בצד שני, ענת סרגוסטי על הארץ בשביל לצלם, וילדה קטנה שהבת של בעל הבית כל הזמן מטפסת על ערפאת. כשאני אחר כך סיפרתי את זה שערפאת אוהב ילדים, אני הורדתי יותר, שנאו אותי יותר משכל דבר אחר שאמרתי. איך יכול להיות הארכי מרצח וכולי וכולי. והתחילה שיחה, מין רעיון, חצי שיחה, שגם שרית שואלת שאלות, באיזשהו שלב מישהו שואל, האם היית מתחתן עם שרית? והוא אומר, אם זה יביא שלום, למה לא? למה לא? והיה ככה, לא הייתה שיחה בין אויבים. כמו שאמרתי, הסתבר לי בדיעבד שהוא קרא את העולם הזה שנים, את המאמרים שלי בערבית. זו הייתה הפגישה הראשונה שלך איתו. הייתה הפגישה הראשונה של ערפאת עם איזשהו ישראלי. ערפאת מעולם לא נפגש עם ישראלי, יהודי. אולי נופף באיזשהו ועידה במוסקבה לאיזה קומוניסט יהודי. זה היה מיוחד בשיחה הזאת, שהייתה לחלוטין ראשונית וחסרת תקדים. וראיינתי אותו, הוא ענה לי, ודיברנו על שלום, איך לעשות שלום, מה לעשות שלום, מה היו התנאים של השלום. והקלטתי כמובן כל מילה.